מעיין, אני מעיין ממעיין The Connecting the Dots. מה שלומכם? רציתי לשאול אתכם, מכירים את השיווק הממגנט הזה, המשפיע הזה, הזה שגורם לכם להתאהב בבן אדם שעומד מולכם, שמוכר את המוצרים או את השירותים האלו? כזה שבעצם גורם לכם לדגדג באצבעות, להגיד, yeah, I do. אז יש לי חדשות מצוינות. אני חושבת שכל בן אדם יכול לעשות את זה, כל עסק יכול לעשות זאת. והנה לכם החדשות העוד יותר טובות. היום אני הולכת ללמד אתכם. מעבר לשיווק המצוין, סביר להניח שאתם עושים, אני אלמד אתכם עוד טכניקות. איך? מוכנים? הנה לכם הקטע. זהו. אם אתם חיים את המוצר שלכם, אוהבים אותו, מאמינים בו, בהרגלים שלכם, מחדירים את זה לבית שלכם, להרגלים שלכם, להתנהגות שלכם, זה מצוין. אתם במקום הנכון, well done. רק צריך fine tuning, ועוד מעט אני אתן לכם את הטכניקה הנכונה לעשות זאת. אם אתם פחות, או רוצים את עצמכם, אומרים את המשפט הבא, זה כמו יין, משתבך עם הזמן, אז זה החדשות המצוינות. אלו החדשות המצוינות. אתם עוזבים את זה היום ומוצאים את הדבר שמנפח לכם את החזה ואתם מרגישים את הניצוץ בעיניים, זה. כי למה? אם אתם לא מרגישים את זה בתוך תוככם ומכניסים את זה לחיים הפרטיים שלכם, אז זה לא עובד. לקוח לא יתאהב בזה כמו שאתם תתאהבו בזה. וזה בדיוק העניין. הטכניקה היא כזו. הרגש, הניסיון, החוויה, ההבטחה, כל הדברים האלו חייבים לעבור מסך. ואם אתם לא משוכנעים מספיק שהמוצר שלכם חזק, אנחנו לא נהיה משוכנעים. וזה הקטע. תראו, בעידן של היום אנחנו מאוד חברתיים. מה זה חברתי? על מה אנשים בעצם מדברים? אתם חייבים לדעת מה הלקוח מאוד רוצה להבין, או מה הוא מאוד אוהב לדבר. כי אם הוא לא מדבר עליכם, מה קורה? אתם לא שם. אז הנה העניין, על מה לקוח מדבר? הלקוח מדבר על חוויות, הוא אוהב מאוד לעזור, הוא מאוד אוהב להשתייך, הוא מאוד אוהב להגיד, איי, אני במקום הנכון. ואם המוצג או מותג שלכם יכול לתת לו את זה, אתם נפלאים, אתם במקום המצוין בשבילכם. סתכלו על העמוד הפייסבוק שלכם, תראו איזה תגובות, איזה סטטוסים מקבלים הרבה יותר תגובות. זה את העצבים שלכם על איזושהי חברת סלולר, או על זה שאתם מתרגשים כל כך על זה שהחבר שלכם הציע לכם נישואים, או על זה שנולד לכם ילד. כל ההתרגשויות האלה מקבלות כמה שיותר תגובות. זה על אותו עיקרון עם המותג שלכם. היום, בעידן של היום, אנשים קונים חוויה, הם קונים הבטחה, הם קונים ניסיון, הם לא קונים מוצר. מוצרים יש בכל מקום אותו דבר. אבל אם אתם תאמירו את זה לרבת החוויה של הלקוח, על זה שהוא ירצה ואכפת לו מהמותג, אתם במקום הנכון. נקודה נוספת, תראו את הקטע. הרבה אנשים אומרים לי שיש להם חברות עם 200 נציגים. אז יש מותג. אחלה. אז אומרים, הנה אנחנו המותג ואנחנו מדברים עם הלקוח, קודם כל המותג ואז הנציג. מה אתם יותר מעדיפים? אתם מעדיפים שהסרטון יהיה עם משקפי שמש או עיניים מול עיניים? וזה הקטע. הרבה חברות שמות את המותג שלהם קדימה לפני הנציגות. עדיף לנו לשים את הנציגות, את הנציג, את האישיות, את הפרסונה, כמו שוורד חורי המדהימה אומרת, את הפרסונה מול הלקוח, ולאו דווקא המותג, כי למותג יש אישיות. אם אתם תקרינו את האישיות, אז נכניס אותו לברנז'ה, לחבר'ה. זה מדיה חברתית. וכך המותג עובד יותר טוב. תנסו את זה. זה כל כך עובד. תחדירו את האישיות שלכם לכל מקום שאתם רק יכולים. ואז יקנו ממכם. וזה יהיה המותג הממגנט, המשכנע. כי אתם מדברים בשפה שלהם, ברצונות שלהם, בכאבים שלהם, בהקשרים שלהם, דרך אישיות. תראו מה קורה עכשיו. ככל שהמותג שלכם יהיה יותר אישי, אתם יותר תצליחו להביא את הלקוחות. כי מה לעשות, אנחנו בעסקים עובדים קודם כל עם החזר על השקעה. אם המסרים שלכם יהיו יותר פרסונליים, הלקוחות יותר יתחברו, וכך יותר תעבירו להם מסר של חוויות, וכך יקנו ממכם יותר. החזר על השקעה. תנסו את זה.
אתם תצליחו. חברים יקרים, לעוד טיפים, אני לרשותכם, ביומן שיווק טיפים מהשטח, בפייסבוק, הלינק למטה, תרגישו הכי חופשי לפנות אליי, כל דרך נתונה. עד הפעם, כל הדרך נוחה לכם. עד הפעם הבאה, אני מאן צוויג. אוהבת אתכם.